אוקיי, פרופסור אדלר, אחד הדברים הכי חשובים שגם אתה מתריע עליהם, לשמור על מרחק, ריחוק חברתי, זה מה שיציל אותנו, נכון? וגם אתה שמעת את ראש הממשלה נתניהו במסיבת, כמו שכבר קרא לנו, ניצחון הקורונה, מדבר על החשיבות ועל זה שאולי אפשר יהיה להתקין חיישנים שישמרו על מרחק ויתריעו כמו במכוניות כשהמרחק קטן מדי. זה נשמע קצת בדיוני אפילו בהתחלה, אבל מסתבר שיש אפליקציה שיכולה להיכנס בדיוק לסיפור הזה. שלום נמרוד מאי, סמנכ"ל מסחרית בסונארקס. שלום, שלום. טוב, אז בוא נדבר על האפליקציה שבאמת יכולה לממש את חזונו של ראש הממשלה. אז קודם כל בוא נדבר על הטכנולוגיה, אחרי זה נדבר על האפליקציה. אני שמעתי כאן את כל השיחות ותכללנו כל כך הרבה מקרים שבהם נצטרך פתרונות בשביל להחזיר את המשק לפעולה באופן בטוח, ואני שמח להגיד שיש לנו פתרון לזה, ואפילו פתרון מאוד מאוד פשוט, שמתבסס על טכנולוגיה אולטרסונית. מה הכוונה בטכנולוגיה אולטרסונית? אנחנו בעצם רותמים גלי קול, שכל למעשה רמקול יכול להפיק, עד רבה רמקולים של טלפונים ניידים, וכל מיקרופון פשוט יכול לקלוט אותם. הגלי קול האלה עוברים בעצם ממכשיר למכשיר באופן אולטרסוני. אולטרסוני הכוונה כאן מעבר לטווח השמיעה האנושי. אנחנו נמצאים היום בתדרים שהאוזן האנושית לא שומעת, גם לא כלבים ולא תינוקות, ניסינו את הטכנולוגיה הזאת בהרבה מאוד, מה שנקרא, מצבים. ובעצם, נקרא לזה, הלחישה הבלתי נשמעת בין טלפון לטלפון, מאפשרת לייצר כמה וכמה דברים שיכולים לעזור לנו לחזור לשגרה באופן בטוח, אפילו אנונימי אם יש צורך, או אם אנשים לא יהיו מוכנים למסור את הפרטים שלהם, והאופן אז שאנחנו עושים את זה, כן. אז בעצם נמרוד, למשל, יש לי פלאפון, הוא עליי, אני מסתובבת בחוץ, או אפילו הולכת למסעדה לכשהמסעדות ייפתחו, או אפילו נמצאת באיקאה, הפלאפון שלי בעצם יתריע אם אנשים עומדים קרוב מדי אליי? אמת. אז נדבר בעצם על שתי פונקציונליות שהאפליקציה שאנחנו העלינו עכשיו לחנויות מאפשרת. אחד זה התראה אם מישהו, מה שנקרא, פרץ את המרחב האישי שלי. במקרה שלנו אנחנו מדברים על 2 מטרים. התכונה הפיזיקלית הייחודית של גלי קול מאפשרת לנו בעצם למדוד מרחק באופן מאוד מאוד מדויק. אם אנחנו לוקחים היום את האלטרנטיבות שגם השבק מפעיל, או לחילופין שתי חברות כמו גוגל ואפל שהכריזו על העובדה שהם יאפשרו לעשות איכון של מפגשים דרך בלוטוס, לגלי קול יש היום כמה וכמה יתרונות שלא באים לידי ביטוי. אז בוא נדבר באמת, הזכרת את המנגנון של השבק, ובכל זאת נדמה שכן יש כאן לכאורה פגיעה בפרטיות, כי כל הזמן אתם יודעים איפה אני נמצאת. איך בעצם שומרים על הפרטיות שלי? אז אנחנו מתקינים אפליקציה פשוטה, האפליקציה שלנו נקראת Sonar X. האפליקציה הזאת היא בעצם משתמשת בטכנולוגיה הזאת של גלי קול אולטרסונים, ומה שהיא עושה, לא צריך להירשם אליה, ומה שהיא עושה בהינתן זה שאו התקנו בבית עסק על טלפון הנייד של בעל העסק או על טאבלט שלו את אותה אפליקציה, מה שקורה, המשתמש שנכנס לבית העסק מייצר איזושהי לחיצת יד אנונימית בינו לבין בעל העסק, או לחילופין בינו לבין אנשים אחרים שיש להם את האפליקציה מותקנת. במקרה והתגלה שאחד מהאנשים שלחצנו איתם את היד באופן אנונימי דיווח על עצמו כחולה בקורונה, הוא יכול לדווח בתוך האפליקציה, והמערכת שלנו תעשה ניתוח באופן אוטומטי בזמן אמת של כל המפגשים שהיו לו, שבעצם הופר המרחב האישי שלו, מה שמגדיל באופן משמעותי את הסיכון שלו להיחשף. המפגשים האלה למשל מייתרים מצב שלא השבק ולא גוגל ולא אפל דרך בלוטוס יכולים להתעלם ממנו, וזה מה שנקרא התופעה של פולס פוזיטיב. בשימוש ב-GPS, כן. בשימוש בבלוטוס, אין לנו את היכולת לדייק. אגב, כן, כן, הנקודה הזו ברורה, אבל אני רוצה לשאול אותך משהו. במקור, זה השימוש המקורי באמת של האפליקציה, הקורונה, או שהיה לזה שימוש יהודי אחר? אז אנחנו בעצם מציעים את השימוש הזה בשביל לעשות מה שנקרא חיבוריות בין מכונות, בין מכשירים או בין טלפונים ניידים, מה שנקרא machine to machine communication.
אני לא אמנה עכשיו את כל היתרונות הגדולים. אז מה שנקרא, זה תופעת הלוואי, זה שזה עוזר לנו מבחינת הקורונה, זה תופעת לוואי במרכאות של השימושים המקוריים. אנחנו למעשה, ואני אומר את זה בצער, שוב, המגפה הזאת תפסה אותנו לא כל כך מוכנים, כשאני אומר אותנו זה את האנושות, אבל אותנו כחברה היא תפסה מאוד מאוד מוכנים, כי בעצם כל הייעוד של השימוש בגלי כל היום למה שנקרא ממשקים, ללא מגע אדם, בואי תדמייני שבעוד חודשיים תפחדי ללחוץ על כפתור של מעלית או על כפתור של אינטרקום, אבל תוכלי להשתמש בטלפון הנייד שלך בשביל בעצם לפתוח את הדלת בבית או את הדלת במשרד או לחילופים. אז למעשה מצאנו את עצמנו בתקופה שאנחנו מאמינים שאנחנו היום הפתרון הכמעט הכי טוב לכל הכאבים האלה של חזרה לשגרה, ולהסתובבות בעולם שיש בו איזשהו אויב בלתי נראה. כן, כן, הדברים מובנים, ואני מניחה שיהיו עוד ועוד פתרונות טכנולוגיים כאלה. תודה רבה, נמרוד. תודה רבה, אלכסנדר.